רגע, אתה עמוס פרן. כן, שלום, אני עמוס פרן. איזה קורס אתה, עמוס? 63. נחמד. יש לי פה קולגות חשובות, אני הייתי מפקד טייסת אז. סמ"ט א' היה אייל שביט. איפה אייל שביט? אתה רוצה להיכנס גם? אייל שביט. סמ"ט ב' היה מוטי רוזוב, הדוגמן שם מאחורה. אהלן, מוטי. ויש עוד פיגורה מאוד חשובה, כי היא הפוינטה. בחור שקוראים לו נועם רותם, ג'ינג'י עצבני עם פתיל קצר וציני מאוד. ובימים האלה כל האגורים שהיו לנו צבועים כרגיל בירוק, חום, לבן, ומאיזושהי סיבה לקחו החלטה לצבוע אותם בחום. ויצא שהיה פורים. כדי מבצעים הולך, מוציא את המטוס מהאנגר שם, ומתחיל לנסוע פה על 2.8, מבקש סע מהמגדל. המגדל אומר לו, הלו, 482, למה התחפשת? אז נועם אומר לו, לחרה. זהו, זה הסיפור. לא סיפור גבורה. חרה של סיפור.